יו וואטסאפ, כאן איתכם שוקר TV, ושימו לב את מי ארגנתי לכם פה. יו וואטסאפ יוטיוב, אני חזרתי לתת בראש הפתעות מטורפות בקרוב. סתם איזה הפתעות, אחי, זורמים אחי, הכל טוב. זורמים מה שיש. סרטון חדש, שאלון כמו שאתם מכירים. להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, ללחוץ על לייק ותגובות, מה שאתם רוצים. זרימו, אני כבר זורם, ועל הזין הכל. בוא ניתן בראש. התחלת לצלם ימניוק? זה גם הצד שלי. אתה מדריך המלא לשים איפור? לי מחדד. מה קורה מי של צלם שלי? תודה רבה שהעברת לה את השידור. What's up girls? Look at that beautiful girls. היי. היי. הליפסיק שלך זוהר. אהבת? כן. תעשה זום. סקס בדייט ראשון כן או לא? לא, ממש לא. ממש לא. ממש לא. למה? לקחתי זמן לחשוב על זה, ממש לא. כן. מי מכיר אותו? מה הקשר? מי אתה? החיוך שלך מסגיר אותי. לא, מי הוא בכלל? פשוט מבין דייט. אותנו. לא? ממש לא. אז מה? כלום. לא הבנתי, דייט, אז מה? אוקיי, לקח לדייט. כל חיבוק, אני אפרגן לו בחיבוק. אז לא. כמה זמן גבר צריך להחזיק במיטה? אני באמת לא יודעת. אני מניחה שהרבה. הרבה. מה שבא לכם. הרבה. זמן, אני צריך דקות, שעות, כמה משהו. שיותר. כמה זה יותר? כמה שיותר. כמה זה יותר? הרבה. 4 שעות? אולי. תלוי מי הגבר. עברתי את המבחן. אני לא יודעת. לא יודעת. בסדר גמור. מה את חושבת על בחורה שיש לה only fans? איכס. מה את חושבת עליה? משפט. שזה מתחיל מחינוך. איך את מגדירה אותה, את הבחורה הזאת? שרמוטה. מה? זה מה שאנחנו מצפים, זה מה שאנחנו רוצים לשמוע. מה? היא מוכרת את הגוף שלה. זה סוג של עבודה. כאילו, מי אני שאשפוט אותה? זה הדרך שלה, אחותי. תצלם את הוויכוח. תצלם את הוויכוח. לא, סליחה, כאילו, אי אפשר, אבל הנה, הנה. כנראה שהיא בעד, היא בעד. היא בעד. היא בעד, הקישור פה חברים, הקישור פה. הקישור פה. אז מה את חושבת על בחורה כזאת? רגע, אוקיי, שתעשה משהו עם החיים שלה, אני עושה בסתר. אז מה את חושבת על בחורה כזאת? משפט אחד. איתה, אז תתקדם. זה טוב או לא טוב? אין טוב לא טוב בחיים. מה את חושבת עליה? אין טוב לא טוב בחיים. שני, מה את חושבת על בחורה שעושה only fans? משפט אחד. כאילו אתה מחפש שנגיד זה. אני באמת לא יודעת, אלי, זה שאלה. הנה, אתה לך משהו, אתה רוצה... שרלולה? לא, אתה רוצה לשמוע מה ש... לא, איתן אחד מה שאתה רוצה לשמוע. אבל זה לא יפה לקלל בעצם. לא, אנחנו ערוץ פתוח, פאק איט. אנחנו פתוחים, כולם ביחד פתוחים, אני אומרת לך את האמת. לא משנה, זה לא יפה לקלל. דעות, זה דעות. רגע, אנחנו בדיקטטורה או בדמוקרטיה? סתם, אנחנו בדיקטטורה בהסוואה של דמוקרטיה, אבל זה חרטא. באמת, כל המדינה הזאת עונה אחת גדולה. פוליטיקה. לא נתתי תשובה. מה קורה, גברת? באמת שלך. כאילו, שלה. טוב, תני לי מפורסם אחד שהיית זורקת את הבן זוג בגללו. איזה מפורסם. וואו, איזה שאלה. וואו. תוכל להגיד שוקר TV גם? וואי, פשוט אין לי מושג, רגע. תחשיבי בינתיים. תני לה לחשוב. let's go. לא יודעת, זה לא מעניין אותי. בן אל תבורי. איכס. אבל בחיים שלי לא. איזה מפורסם, כפרה עליכם, אתם משגעים אותי. וואי, זה הכי תשובה של ילדה בת 12. יאללה. אתה מכיר את הסרט אפטר? אתה לא. אפטר? גבר. אני מכיר סרט כזה, אפטר פארטי. לא, אפטר, סרט רומנטי כזה. אנחנו נגיע לשאלון הזה לאנשהו? אין בכלל, מה אצלך? לא הייתי זורקת. הולי פאק. מזכירה לי שחקנית, תשבע לך. איזו? שחקנית. את זאת בתשובה. ממאיר ועצבני, החברה של פול ווקר. אוקיי, זה מחמאה. לא ראיתי. משהו בשפתיים, בחיוך. אוי, את זה אתה מכיר, לפחות את זה אתה ראית. אחרי ששאלתי אתכם את כל השאלות האלה, מה אתם חושבות עליי? הייתם עושות אותי כן או לא? לא. סיבות, אני רוצה סיבות. אני בחורה טובה. מכבדת את עצמי. תורידי לי. קודם כל הכובע מה הסיפור מכוער. עם הזקן? כן, מה זה מה אחר תסליחי עם הזקן? כאילו, מה הסיפור? פה יש לך צרפתי, זה כאן, מה זה? כאילו, חיים שלי פה קצת, טיפה. יש לזה אז מה מפריע לך? זה. הזקן? רק זה? כן, קצת, זה. לא חיים שלי, לא ספציפית אליך, פשוט לא... מה הכובע? אני גם אמרתי. וכובע והפאוץ'. חיים שלי, אתה לא בבת ים, תתקדם. פאוץ' זה כאילו אתה עכשיו הלכת לבת ים לחוף טאיו והסתובבת עם כולם, עם כל החבר'ה. וקנית את זה שם בקנה. המבין יבין. הלכת לעשות טיול. לא. מה הולך עם כל התכשיטים? יותר מדי. לי אין תכשיטים כאלה. לי אין כל כך הרבה. טיל. איזה מהם? למה? הלבוש טיל. של הבגנים, אני כן. אוהבת את זה. לא אהבתי את הנעליים. ולבנתי. תשאלו אותי, אז אני גם לא הייתי עושה אתכם. ברור מה זה שלא. הג'קטה של בטמן? היה נחמד, כן. יש לך בושם טוב. עזבי אותך שטויות, לא נגלה לך. בסוף, כל מה שאתם אומרות, זקן, זה בסוף, זה לא רלוונטי. מה שרלוונטי זה הנוכחות שלי. וואי, הכל איך זה הוא עף אופי. על עצמו. הכל זה אופי. שתי בחורות עומדות לידו, הבן אדם טס לשמיים. ממש לא, ממש לא. אני רגוע אתם. טיפה.
מה קורה בנות? שלום. אני פה עם הבנות הכי יפות ברוטשילד, ובואו נתחיל ישר ולעניין. סקס בדייט ראשון, כן או לא? לא. למה לא? לא. אם יוצאים לדייט, זה לא בשביל הסקס. אז בשביל מה? כדי להכיר בן אדם. סוף סוף בחורה שעונה לי תשובה לגיטימית, אהבתי. הדור של היום. כמה זמן הגבר צריך להחזיק במיטה? כאילו, נראה לי שזה לא כזה, זה לא כזה משנה. תלוי במה אבל. אני אישית חושבת, אני בקטע של הרבה פעמים ביום, לא כזה הרבה זמן כל אחד. יפה מאוד, יפה, אחלה תשובה. מה את חושבת על בחורה שיש לה אונלי פנס? וואי, כאילו איזה מסכנה, כאילו אני קצת ארחם עליה. מה, היא עושה מיליונים בחודש? היא מסכנה? ביטחון עצמי איפה? ביטחון עצמי, כנראה שיש לה המון ביטחון עצמי אם היא עושה אונלי פנס. לא. נראה לי זה בא מהמקום ההפוך. זה בא מלחפש ולידציה. ולידציה, בוא'נה, תראה איזה בחורה חכמה יש פה. יפה מאוד, תסבירי לצופים מה זה ולידיישן. ולידיישן זה לחפש הערכה אצל אנשים אחרים כדי לתת ביסוס למה שאתה מאמין בעצמך או לא מאמין בעצמך. יפה מאוד, אהבתי. וואלה, היא סיכמה את זה יפה מאוד. תני לי מפורסם אחד שהיית זורקת את הבן זוג בשבילו. ג'וני דפ. ג'וני דפ, וואלה, האמת שגם אני הייתי עובר צד. טוב, שאלה אחרונה, הייתם עושות אותי כן או לא? לא. למה לא? אני, יש לי את התירוץ בן זוג. אני לא הטייפ ואחרי חתונה. האמת, יש לי 3 בנות זוג, אז פאק איט, יא מן. שלום לבנות, הכי לא חנוניות ברוטשילד, מה קורה? היי, מה קורה? הכל סבבה. מה נשמע? הסקס בדייט ראשון, כן או לא? כן, סתם לא. תלוי בסיטואציה. לא. למה כן? למה תלוי בסיטואציה? ולמה לא? פשוט באמת תלוי בסיטואציה, אם יש כימיה טובה, לא רואה סיבה שלא, אם לא אז לא. או, סוף סוף בחורה לעניין, לא כמו חברות שלה. מה, היא גנבה לי את התשובה? אני תומכת במה שהיא אמרה, זו הייתה התשובה שלי. אני חייבת להגיד שאני גם תומכת במה שהיא אמרה. כן! זה א' ב'! כן! בכל דבר זה א' ב'. מה? כימיה זה הכל. ברור. אני אשאל אותך גם, סקס בדייט ראשון, כן או לא? ראשון. אם אני מכוונת לסטוץ כן, ואם לא אז לא. יפה מאוד, אהבתי, יפה, תודה רבה ל... האמת שאת צודקת. יאללה, תהנו, ביי. ביי. כמה זמן הגבר צריך להחזיק במיטה? תעני עד קודם, אוקיי, אני לא שופטת אף אחד, כל אחד מה שהוא יכול, אני אשפוט ביני לבין עצמי, אבל תפגין את היכולת ומשם זה... היו לי חוויות באמת, היו לי חוויות רעות באמת, כאילו. ספרי לנו, מאוד מאוד מעוניינים לשמוע הצופים שלנו. מספר חד ספרתי של דקות. חד ספרתי? חד ספרתי. בואנה, זה 5 דקות יותר ממה שאני מחזיק. ומה לגביי? כמה זמן, כאילו? וואי, אין לי מספר, זה ממש תלוי בסיטואציה ובכמה, כאילו, כמה אני נהנית ממנה. אני יכולה לענות גם ב10 דקות כמו שאני יכולה לענות בשעתיים. או, אהבתי, וואלה, יפה, תשובה נכונה. אתם חזקות, אתם אלופות, שאלה הבאה. מה את חושבת על בחורה שיש לה אונלי פנס? שתהנה, לא הייתי עושה את זה, אבל אם זה טוב, יאללה. לכי, תעשי את הכסף שלך ותהי כוסית. לכי על זה, למה לא? מי שרוצה לעשות כסף באונלי פנס, מוזמנת, יש לי סוכנות בין הגדולות בעולם והכי גדולה בארץ. פה למטה, פרטים פה למטה. בוא נמשיך, כל טוב, בוא נמשיך. אוי, זה מעולה, זה ממש יפה מאוד. תיתנו לי מפורסם אחד שהייתם שוכבות איתו והייתם מעיפות החבר. יש מלא. וואי. גם אין לי חבר להעיף, אז עוד יותר. אין לי חבר להעיף, אז כאילו יש אופציות כולן פתוחות. כמו מי נגיד? וואו, רגע, עכשיו... די, לא, עכשיו הותקלתי. דניאל ליטמן. תומר כפון. לא, הוא תומר כפון! נשואים, זה לא סבבה. הם נשואים, תתביישי לך, אבל כן, תמשיכי. תומר כפון. תומר כפון. וואי, תומר כפון. אביב, אלוש, גבירותיי ורבותיי. במקרה הוא חבר שלי, רגע, דקה, אני אתקשר אליו. אביב, יש פה איזה 3 חמות ברוטשילד. אני צוחק. אחרי כל השאלות האלה, מה אתם חושבות עליי? הייתם עושות אותי כן או לא? יש לי חברה, אבל הכל טוב. אתם יכולות לענות כן או לא? וואלה, אתה לא הטעם שלי. גם את לא שלי, אבל הכל טוב. לא. גם אני לא. איזה באסה, אבל גם אני לא, ויש לי 2 חברות, אז הכל טוב. תודה בנות, יאללה, ביי! היי, מה קורה? היי, בסדר. בסדר גמור, הכל טוב, יש לי פאטק פיליפ על היד, אז הכל טוב. טוב, שעון, משהו סתם חרטה, עזבי אותך שטויות, קניתי בשוק בתאילנד. אוקיי. סקס בדייט ראשון, כן או לא? תלוי מה המטרה. אם המטרה זה סתם וייב קליל וסבבה וזרימה. תלוי מה המשיכה. בוא נגיד ואני הייתי יוצא איתך לדייט. היית אומרת שכן? תלוי. במה? הנה כל הקנאיות מהצד. תלוי בווייב, לא יודעת, בחשק שלי, בתאריך בחודש. אהבתי, יפה מאוד, אהבתי, אחלה תשובה. כמה זמן הגבר צריך להחזיק במיטה? 10 דקות, 20 דקות, שעה. צריך, כדאי לו. כמה כדאי לו? כמה שיותר, כמה שהוא נהנה. בוא נגיד שעה זה סבבה? גם. יופי, אז אני מחזיק בדיוק 59 דקות פחות, ברוך השם. אני צוחק. ברוך השם, השתבח שמו. השתבח שמו. הנה, היא חזקה במתמטיקה, דקה.
טוב, שאלה הבאה. מה את חושבת על בחורות שיש להם אונלי פנס? אני לא בטוחה שאני יודעת מה זה. אתר שאתה מוכר בו תוכן? אין לי דעה, אבל זה לא מדבר אליי. סבבה לגמרי, אז... לגבי עצמי. מה זאת אומרת לגבי עצמך? זה לא מדבר אליי, זהו, כאילו. יפה מאוד. את נראית לי הטייקיסטית כזאת, מה את צריכה לפני? כן. אני יודע. תני לי מפורסם אחד שהיית זורקת את הבן זוג שלך בגללו. כדי להיות איתו לילה אחד? כן. גרגורי לפס. שזה מי? זה שחקן פורנו? לא מכיר את השם. לא. זה זמר רוסי עם משקפיים, אני לא מכיר אחי, אני לא שומע את השירים האלה אחי, אני אוהב מיגוס אחי. מגניב, וואלה מגניב. איך הוא נראה טוב? יש לו פסון, יש לו משהו... הוא נראה טוב, אבל זה יותר גם כזה הווייב. זה הווייב, יותר אז הווייב משחק. שלו. מה זה, כזה מוזיקה שחורה וזה או שמה? וואו. לא שחורה, לא. מה היא? אם אתה מכיר אז... אני לא מכיר. אני מכירה שני שירים שלו. אני לא דובר רוסית ולא מכיר. אני דבר אחד מכיר ברוסים, זה הרוסיות, זה מה שאני מכיר. לונדון, 3 שירים אני מכירה. שאלה אחרונה, אחרי כל השאלות האלה. היית עושה אותי כן או לא? הנה המעריצים מהצד. הכל טוב, את יכולה גם להגיד כן וגם לא, הכל טוב. לא. איזה כיף, כי גם אני לא. אבל הכל טוב, אוהב אתכם, יאללה רמי, מחזיר את השידור אליך אחי.